סיפרו לי זה אתה בכנסת. סיפרו לי חדשות שלא יאמנו. עושים כאן צחוק מכל ההוראות שלי? סרבו כאן, כן סרבו, לקחת את התרופות שלי? דוקטור דריקאק, זה לא אני סרבו. זו חוצפה בלתי נסבלת. זה מרד. מרד מעולל צמנמורת. טיפול? מרד של חולה נגד הרופא שלו. אבל זה לא אני סרבתי, אחי אמר לי בפירוש. חוקן שעשוי לחולל נס במעי הגס? It's a very big mistake. וכאן דוחים לי את החוקן בקש. זהו אשם בכל זה. פשע! חילול כבוד הפקולטה. אין לזה כל כפרה. מר ארגן. אני מודיע לך בזאת שאני מנתק איתך את כל היחסים. מנתק? למה לנתק? שאינני רוצה יותר איתך שום קשר. וכדי לנתק איתך כל מגע בכלל, או אין מה לקבל את שטר המתנה שהכינותי לבין אחותי. אתה הבאת עליי את האסון הזה. לבוס כך לחוקן שלי. איפה הוא? כשיביאו לי אותו, אני דוחף אותו על המקום. ידע לך, אומלל, כי בקרוב מאוד הייתי מרפא אותך סופית. אוי, דוקטור דקאר. הייתי מפנה את כל המחלות מכל גופך. אלוהים, דוקטור דקאר. אבל! למה אבל? מה פתאום אבל? רק לא אבל. אבל! מאחר ולא הסכמת להתרפא אצלי, מאחר והפרת את חוקת המשמעת שחייב החולה לרופא, ומאחר והכרזת על עצמך מורד בתרופות שלי, בשם הפקולטה למדיצינה, כל האוניברסיטה של פריז! אני מודיע לך בזאת שאנחנו נוטשים אותך לבדך עם הגוף המתפורר שלך. לא. עם כל סוגי האצילות של המעיים שלך. לא. עם הדם הדייסתי שלך. דקה. עם הקטסטרופה שאתה קורא למנה. ועם כבד קצוץ. רגע. בתוך כמה ימים תהיה חסוך מרפא. אלוהים. ותיפול בידי ה... גסטרונרטיטיס, קונטרומטרמטיטיס, אפילפסיה, טרומבוציטיס, ומשם לה פאברי ספטוזה, מולקיפל סקלרוזה, אפירדרמולזיס, פולוזה, ועצוב, היפורגלקומה, קרדיומלנומה, ציסטוסרקומה, ותשקע בקומה.